במסכת שלו. אני רוצה לדבר על גאורג הרליץ, המייסד של הארכיון הציוני ובכלל עולם הארכיונאות במדינת ישראל, בארץ ישראל, מזווית אחת בלבד, ואני מעדיף להתחיל מהסוף. לפני כמה שנים השקנו בארכיון הציוני את קפה גאורג, שהיה בעצם פינת האוכל שלו בארכיון הציוני, וקראנו לו כך משום שבאופן זה ניסינו ורצינו להנציח אותו גם בתוך ארכיון, בקרב עובדי ארכיון. לכבוד האירוע הזה עשיתי את מה שלא יצא לי בגלל דחיפות העניינים האחרים תמיד, לבקר על קברו. זכרתי שנאמר לנו תמיד על ידי משה מוסק שעל מצבתו הרליץ ביקש לכתוב פקיד ציוני, נכון? אז איציק קדמי, המחסנאי שלנו ואנוכי, עלינו על קברו ולהפתעתנו מצאנו את משפט המפתח הזה: הוא ניסה לשרת את עמו. ובמשפט הזה אני רוצה להתרכז הפעם, משום ש... ואולי במילה אחת מתוך המשפט הזה, במילה ניסה. וזה לדעתי מעיד כאלף עדים על הצניעות של האדם הזה. איש צנוע שהקדיש את כל חייו לעולם הארכיונאות ולציונות, ובסופו של דבר ביקש שעל מצבתו יהיה כתוב שהוא בסך הכל ניסה. ועכשיו נראה במהלך חייו איזה ניסיונות הוא עבר. נתחיל בזה שהוא הקים את הארכיון בשנת 1919, נכנס בשעריו לאיזשהו חדר בקומה השלישית בבניין בברלין, ומצא בסך הכל איזה ערימה, כך על פי הזיכרונות שלו, של תיקים, שמזה אמרו לו תעשה ארכיון. כפי שהוא הבין, אז הוא לקח את הערימה הזו וסידר אותה, ואחר כך, בגלל שזו הציונות בראשית דרכה, אז הארכיון התפתח יותר כאיזה מין מאגר של דברי דפוס, קטעי עיתונות, צילומים אחדים, משום שמה שהוא חשב שצריך לעשות עבור הארכיון, כפי שהוגדר אז, הארכיון של הארגונים הציוניים, עוד לא ארכיון ציוני, הארכיון של הארגונים הציוניים, הוא הבין שהוא צריך לתת שירות למנהיגים הציוניים בפרופוגנדה הציונית של אז. וכך התפתח הארכיון, והעובד הראשון שהוא לקח לסייע לו היה בכלל ספרן, פאול גרץ, שעבד איתו הרבה מאוד שנים אחר כך, וכעד בסדר את הדברים האלה. 1935, הארכיון הזה של הארגון הציוניים הפך להיות הארכיון הכללי הרחב, בשמו המוכר לכולנו, הארכיון הציוני המרכזי. אבל הרליץ היה חוש ריח נפלא, שכבר צוין כאן פעמים אחדות באירוע הזה שלנו היום, והוא העריך ב-1933 שהארכיון בסכנה, וגם הוא הרגיש סכנה במשפחתו, וכפי שנוני סיפרה לנו, בדרך מאוד מיוחדת הוא העלה את הארכיון לירושלים ופתח אותו שנה אחר כך בבנייני המוסדות הלאומיים בירושלים. פעולה ותרומה מרשימה שלו לעולם הציונות היה העובדה שהוא נבחר החל מ-1925 לשמש בתפקיד מזכיר הקונגרסים הציוניים. ב-1939 ואחר כך ב-1946 הייתה לו הזכות לשרת בשני קונגרסים אולי דרמטיים בתולדות הציונות. הקונגרס ב-1939 בז'נבה היה טראומטי, משום ש... יום אחד לפני שהוא התפזר, נחתם הסכם ריבנטרופ-מולוטוב, וזה היה אירוע טראומטי בתולדות הציונות. ב-1946 הוא המזכיר של הקונגרס הראשון אחרי השואה, קונגרס עצוב מאוד, ובקונגרס הזה הוא שולח מכתב לביתו האהובה אסתר, ואני רוצה לקרוא לכם מתוך
מתוך המכתב שהוא כותב לה. ביתי האהובה, רעש הקונגרס התחיל, אם כי הקונגרס עצמו טרם נפתח. ישבתי היום כמזכיר בישיבת הבוקר, בישיבת הוועד הפועל הציוני הגדול. תוכן הדיונים לא היה מעניין ביותר, ולא זה הדבר שעליו אני רוצה לכתוב לך, אלא מה שהשפיע אותי, מה שהפתיע אותי ומפתיע אותי מחדש בכל רגע, הוא הקשר האישי האינטימי שאני מוצא פה אצל כל אלה המכירים אותי מקונגרסים קודמים. ואני מנסה להגיד, האהבה וגם ההוקרה הגדולה בה מקדמים אותי פה. דוגמה אחת בשביל הרבה, כשראה אותי היום בפעם הראשונה חבר הנהלה גרינבוים, חיבק אותי ואמר, אני לא הצלחתי להבין מה שהוא אמר לו, והוא הדין כמעט בנוגע לנחום גולדמן ואפילו אצל הרבה צעירים מאמריקה. תביני, זהו בשבילי סיפוק נפש גדול. הוא מסיים את המכתב הזה, אני מחבק אותך באהבה וגעגועים ונושק אותך בהרבה נשיקות, אבא. על מערכת היחסים בין גיאורג לביתו אסתר, יש ראיונות אחדים ביוטיוב ותוכלו לראות את זה כל אחד בעצמו. נוני ואחרים ראיינו אותה, היא מספרת על בית אבא ועל אבא עצמו. אבל פה אתם רואים מן מכתב שהוא כתב לה את הרגשות העזים שהוא חש כמזכיר הקונגרס ואת העובדה שכולם מכירים אותו ומוכרים אותו. ואני אומר שוב, הוא רצה לשמש בציונות בעיקר את הארגונים הציוניים, על זה היה לו מאבק גדול מאוד עם מחליפו לימים, עם אלכס ביין, אבל הוא ראה עצמו, את עצמו כמי שמתהד היטב את את האירועים הגדולים והחשובים בתולדות הציונות, ובזה הוא התרכז בעיקר, וזה נתן לו סיפוק עצום בעבודתו. דוגמה נוספת היא לקוחה מתוך מסמך שמצאנו בארכיון שלו, וזה מסמך שעוסק בקבורתו לאחר מותו, רצוני האחרון בדבר קבורתי. לא אוכל לקרוא מפאת הזמן את כל המסמך הזה, אבל נקודות אחדות בו. כי יביאו את ארוני לפני הקבורה אל חצר המוסדות הלאומיים בירושלים ומשם אל בית הקברות. הוא ביקש שיציב את ארונו בכיכר המרכזית של בניין המוסדות הלאומיים, כי הוא הרגיש קשר עצום, כי כל חייו בעצם היו קשורים בזיקה למה שנעשה בבניינים הללו. אם יאופשר באופן כספי, אולי רק אז הייתי רוצה כי יקברוני בבית העלמין בסנהדריה בירושלים, אחרת בבית הקברות בגבעת שאול. בסופו של דבר נקבר בקברת שאול. אני מבקש כי בימי השבעה יתאספו כל ערב וערב בדירתי בני הקיפ, קיפ זה ברית הארגונים האקדמיים יוצאי גרמניה, אחי בני ברית, הוא היה חבר בני ברית בלשכה של דוד ימין בירושלים, וחברי האיגוד הדתי אמת ואמונה, ויקראו ביניהם דבר מה מתוך הספרות העברית, שירה או פרוזה, ויתרגמו את הכתיבה עבור אשתי לגרמנית. כמה מילים בזיקה ובקשר בינו לבינה, הוא היה אדם משכיל מאוד, היא הייתה פחות, אבל הוא אהב אותה אהבה גדולה מאוד, ולאורך כל הדרך הוא דאג שהיא תהיה בעניינים. אם אומרים לערוך בסוף השבעה או בסוף השלושים אזכרה, הנני מבקש כי מלבד נציג ההסתדרות הציונית העולמית, שאולי יקבל עליו להגיד מילים סבורות לזכרי, אולי, תתקיים אך ורק הרצאה מדעית אחת על נושא מתוך תולדות יהודי גרמניה. אני מקווה כי פרופסור עקיבא סימון, אם יאריך ימים ממני, יהיה מוכן להרצות בהרצאה הזאת. נאומים נוספים אסורים באיסור מוחלט. לעומת זאת, היה לפי רוחי, אם ינגן מישהו בהזכרה על כינור או על צ'לו, את הלארגו של הנדל לפתיחת ההזכרה ונגינה דומה בסיומה. עכשיו אני הבאתי את ההרצאה הזאת,
אם נוני תרשה לי, אני אשמיע אותם. זה נפלא, נוני. אפשר להפסיק את זה אחרי דקה. אז בואו. פעם הבאה נמשיך אם זה יותר ארוך. מנצחים אותה בארכיון. אפשר להפסיק את זה? כמו שאני אמר, יש איזו מחווה יפה להרליץ שהאיגוד מכבד את זכרו בכל שנה בצורה כל כך מרשימה. זה יום עיון נפלא היום, וגם הימים שהיו, ואני מאמין שגם אלה שיהיו. בארכיון הציוני, כפי שראיתם, אנחנו מנצחים אותו בקפה גיאורג, עם סמל נפלא שהמעצב, שגילה כהן, המעצבת הגרפית שעובדת ביחידת החינוך והדרכה שלנו, הכינה, ואנחנו דאגנו מול עיריית ירושלים שאחת הסמטאות שתוביל לבניין הארכיון הציוני בתום כל העבודות פיתוח הגדולות שנעשות שם, הכניסה לירושלים משנה את פניה לחלוטין, אז מבוא אחד יקרא מבוא גיאורג הרליץ. תודה רבה לכולם.